ערב טוב לכולם, שמי ערן, אני כתבתי את הספר קוד, אני אספר עליו קצת, אני קודם כל רוצה להודות לדגנית על מה שעשתה, הלחינה לי את הספר, דבר שלא היה טריוויאלי, וכמו שאתם שומעים, הוא גם לא נשמע טריוויאלי, אבל הוא מאוד מעורר מחשבה. ואני אספר לכם למה לעשות בכלל דבר כזה, וגם קצת על איך. בעצם המחשבה הראשונה בכיוון הזה של לעסוק בתורה, בתנ"ך, הגיעה מקריאה של הפילוסוף עמנואל לוינס, שאמר שהמילה מלמדת אותנו, אני לא אומר שאלוהים ממשיך לדבר, הוא אומר, אבל המובן של הדברים לא נקבע מראש, ואנחנו בוחרים בכל רגע את המובן של המילה, של הטקסט שעדיין נמצא שם. הוא באמת אמר את זה, זה מופיע בסרט של יורם רון שנקרא האל הנהדר, סרט מצוין. והוא גם אמר שיש הבדל בין הפרשנות הנוצרית והיהודית של הטקסט. הפרשנות הנוצרית בזה למילה הכתובה ומקדשת את המילה המדוברת, ולעומת זאת במסורת היהודית יש את העניין שהמילה הכתובה היא בעצם עקבה, trace, של הרוח, של הופעת הרוח וגם של המילה המדוברת, ובמובן הזה עדיין יש לנו הרבה מה לגלות היום ביחס לטקסט של אז. וכל זה הסתובב לי בתור רעיון עד שקראתי ספר משנת 2008 שכתב הבלשן גלעד צוקרמן, שנקרא ישראלית שפה יפה, ספר מאוד מומלץ, והוא מדבר, יש לו כמה דברים מאוד פרובוקטיביים בספר, קודם כל יש לו גישה שנקראת גישת הדיאט, דיאט זה ראשי תיבות של דובר ילידי אינו טועה, אם מישהו אומר שלוש שקל והוא נולד בישראל, אז הוא צודק, אסור לתקן אותו, כי זאת השפה המדוברת. ובספר גילה צוקרמן מספר סיפור על זה שנשיא המדינה עזר ויצמן, שהיה ידוע בצ'פחות שהוא היה נותן לכל מיני אנשים, נסע לבריטניה וארגנו לו פגישה עם the richest professor of Hebrew at Cambridge University, שהוא אמור להיות הבן אדם הבריטי שמבין עברית הכי טוב בעולם, דובר העברית מספר אחת בממלכה המאוחדת, והם באו להיפגש, וכמובן ויצמן נתן לו צ'פחה, ושאל אותו, מה נשמע? והפרופסור הזה, דובר העברית המעולה, לא הבין מה הוא רוצה ממנו, כי בעברית אין דבר כזה מה נשמע, זה איזשהו תרגום מגרמנית שעבר דרך יידיש, פוסרצח, אבל בעברית לא קיים דבר כזה, ולכן הוא חשב וחשב וחשב, היות שהוא מספר אחת, והוא הבין מה זה מה ומה זה נשמע, אז הוא ענה לו, שמע ישראל. עכשיו, אם תשימו לב, שמע ישראל, אנחנו אומרים שמע ישראל, בעבר היו הוגים את זה שמע ישראל, ואם מסתכלים על שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מספר דברים, ואנחנו קוראים את שם השם בתור אדוני, אז יוצא שזה היקו, כלומר זה שיר או טקסט שיש לו חמש עברות בשורה הראשונה, שבע עברות בשנייה וחמש בשלישית. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, תוכלו לבדוק גם אחר כך, וזה גם ספורט כזה במהלך היקויים שרצים כאן, לבדוק אם צדקנו או לא. וזה הוביל אותי לנסות לעסוק בתורה ולכתוב משהו ספרותי עם הדבר הזה. אני לא יודע כמה אתם מכירים אותי, אבל אני משורר, אני גם תוכניתן ואני גם משלב בין השניים, ואחל מאיזשהו שלב התחלתי לכתוב שירה גם באמצעות תוכנות שכותבות את השיר במקום דם ליבי, ליבת מחשבי. ובאחד הספרים הראשונים שלי כתבתי שיר שהוא מעין משאפ כזה בין שיר של נתן זך לבין פסוקים שעוסקים בתורה, זכור את יום השבת לקודשו, אבל הוא לבדו בין כה וכה, ויחל אלוהים מכל מלאכתו, והוא מתמהמע והוא לבדו מכל מלאכתו אשר ברא, שגם אם מתמהמע בו יבוא. אבל זה עוד היה בקטנה, לא הצלחתי לפצח את העניין הזה,
מה שכן הצלחתי לפצח באחד האלגוריתמים שלי בספרי השלישי, אנשים שאתה עשוי להכיר, זה לעבוד עם טקסטים אחרים, המשנה, הגמרא, התורה שבעל פה, וכאן יש שיר שהוא כתוב על ידי אלגוריתם סטטיסטי, מה שנקרא, שהוא עובד על פרק ה' בפרקי אבות, וזה יוצר ממנו שיר שהולך ככה, 10 ניסים נעשו לאבותינו במצרים, ולא נמצא פסול בעומר, ובשתי הלחם ובלחם הפנים, ולא ניצחה הרוח, 10 ניסים נעשו בבית המטבחיים, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים, ולא קיבו הגשמים את מי המבול. אז לא כתבתי כמובן אף מילה, זה הכל סטטיסטית יצא. אחר כך בעקבות הצלחת הספר המחולל שלי פנו אליי כל מיני משוררים ועשיתי איתם שיתופי פעולה, הם היו מביאים את עולם התוכן, אני הייתי מביא את עולם הקוד. המשורר מרחב ישורון הביא לי את הספר מורה נבוכים של הרמב״ם והתחלנו לחקור אותו, ובעצם הרעיון בספר שם זה שבספר מורה נבוכים מספרים לבן אדם נבוך, איך הוא צריך לחיות את החיים שלו, ובעצם הרעיון הוא שיש מעין DNA כזה של החיים, של העולם, שהעולם בנוי מצירופים של 39 מילים, גוף, נפש, לב, ראש וכו'. אז גם מזה הצלחתי ליצור שירים באמצעות תבניות, דמות וכיסא הולכים אל לב המקום, יורדים מנפש ורואים פנים, מביטים בעין ונוגעים, באים אל רוח ורואים עצב, תמונה היא עין של איש. אז זה לא הופיע באף ספר, אבל באתר שלי אתם יכולים ליצור כאוות נפשכם שירים כאלה, זה, יש להם איכות זנית מסוימת. אבל לא הצלחתי לעסוק בתורה עד שחל שינוי במהפך בתפיסה שלי. האיש הזה שסועד מולי בחומוס משאו, שהוא המשורר האמריקאי קנת' גולדסמית, שהוא המשורר הידוע ביותר בעולם כרגע, אחרי שערוריות שנקשרו בשמו והופעות אצל סטיבן קולבר וכו'. אבל הרעיון שלו זה שהוא משורר קונספטואלי. מה שהוא עושה זה שיש לו רעיון שיכול לייצר טקסט, והוא פשוט מפעיל את הרעיון הזה. בדרך כלל הוא לוקח טקסט קיים, מעתיק אותו כמו שהוא, הוא עושה לו איזושהי מניפולציה בסיסית, והטקסט שיוצא, זאת התוצר, והוא מוציא את זה בתור ספר. לדוגמה, אחד הספרים המפורסמים שלו נקרא Day, שבו הוא לקח עיתון ניו יורק טיימס, והתחיל לקרוא את הטקסט שלו, אבל לקרוא את כולו, לא רק את הידיעות והכותרות, אלא גם את הפרסומות למבצעים על בגדים במידות גדולות וכו', והוא פשוט ביטל את ההיררכיה ופשוט קרא את כל הספר, תמלל את זה מחדש, הקליד את זה מחדש, ויצא לו ספר של 1,000 עמודים, שהוא גיליון של יום אחד רגיל של ניו יורק טיימס. ספר אחר שלו, תמלול של דיווחי תנועה במשך שבוע באיזושהי תחנת רדיו וכו'. המפגש איתו שינה את הגישה שלי, הבנתי שאני לא צריך לכתוב בתורה את השיר המושלם ולקחת את מה שיוצא טוב ולזרוק את מה שלא, אלא לנסות לעשות משהו כולל כזה. לי אין את היכולות לערוך את התורה, אבל יש לי את היכולות לעשות מניפולציה ולכתוב תורה משל עצמי. המהלך השני שקרה לי זה שביליתי זמן בניו יורק ולמדתי שפת תכנות חדשה שקוראים לה סקאלה ואיזושהי פרדיגמה, תורת תכנות אחרת. עד אז הייתי נותן פקודות למחשב והמחשב היה מבצע את הפקודות שלי. יחס עדנותי של אדם למחשב. המחשב היה איזשהו מימוש של ברזלים שיודעים לשרת אותי. אבל ברגע שלמדתי את שפת סקאלה, הבנתי שזה יכול להיות אחרת, שהמחשב יכול להיות הפשטה של יצור מתמטי, של נוסחאות, של חישובים, של פונקציות. אני לא נותן לו הוראות. יש לו את הדברים שהוא עושה, והוא נותן לי להשתמש בהם, ואני משתמש בהם. זה שינה את העולם שלי לגמרי, את היחס למחשבים, וזה גם משהו שקורה בעולם. המחשבים הם פחות עבדים, ולאט לאט אנחנו לומדים לתת להם מעמד. והחלטתי שבעקבות הדבר הזה, המעבר לפרדיגמה הפונקציונלית הזאת, ולא של מתן הוראות, אני אעביר את הבעיה של כתיבת הספר מעולם האדם לעולם המחשב. עולם המחשב מתחלק לשלושה חלקים. אם אני רוצה למשל לראות מה מצב החשבון שלי בבנק, אני אכנס לאתר של הבנק, תהיה שם תצוגה של כל מיני דברים, אני אפעיל המון המון חישובים,
בנקאים שיעברו על טרנזקציות ופעולות ודברים כאלה, ואני אגש למידע שיש בבנק, ואביא ממנו ואציג את המידע בצורה נוחה לי. אז אלה שלושת השלבים. התצוגה, view, הפעולות, הלוגיקה, מה שקורה מאחורי הקלעים, שזה נקרא קונטרולר, ומסד הנתונים ובו כל המידע של הבנק, שזה המודל. זה ראשי תיבות MVC, מודל view controller, או בעברית עמדה, ויזואליה, שיחוק. אז הבנתי שיש לי כבר את המודל, שזה התורה, זה הטקסט שאני הולך לעבוד עליו, הוא מסד הנתונים שלי. הבנתי שעם השמע ישראל הזה אני רוצה לעבוד עם ה-IQ, ועכשיו נשאר לי רק לנסח את הקונטרולר, והקונטרולר הבנתי שזאת, זה הפונקציות של הסקאלה, זה לא הפקודות שאני נותן למחשב בשפות אחרות, אלא הפונקציונליות. אבל רציתי שהפואטיקה תהיה בתוכנה עצמה, הפואטיקה תהיה בפונקציות. ומה שאני אראה עכשיו זה איך פואטיקה יכולה להיות בפונקציות. אז אם אתם יודעים או אם אתם לא יודעים, כל אחד שרוצה לגלוש באינטרנט היום עושה את זה דרך דפדפן, לפחות חלק מהזמן, ובדפדפנים שלכם אפשר להריץ פקודות, אפשר להריץ קוד, תוכניות מחשב, יש דבר שנקרא קונסול, וקונטרול שיפט ג'יי ברוב המקרים, ובקונסול הזה אפשר להריץ פקודות. עכשיו, הייתה לי משימה לתרגם רובוט, לתרגם צ'טבוט מאנגלית לעברית, לא, אני לא אכנס לזה, אבל הרעיון של לתרגם משהו שהוא לא רק שפה, אלא הוא גם תוכנה מאנגלית לעברית, הוא קצת תסכל אותי, כי איך אני מתרגם את הפקודה alert, שזה פתח לי חלון ושים בו את הטקסט שנמצא בפנים, ככה, אתם רואים בצד שמאל, זה פתח חלון שכתוב בו translate, איך אני מתרגם alert translate לעברית? אם תשאלו את רוב אנשי המחשבים, הם יגידו alert, תרגמו, או תרגמי, או תרגם. זאת אומרת, אנחנו מתרגמים את המידע, אבל לא את התוכנה. אני רציתי לתרגם את התוכנה. זה משהו פואטי. איך מתרגמים את התוכנה מאנגלית לעברית? התוכנה שרצה לכם בדפדפן היא בשפה שנקראת JavaScript, שהפקודות בהן באנגלית, לא בעברית. וזה מאוד מתסכל. אני הייתי רוצה לכתוב את התוכנה הזאת בעברית. זה לא פייר. התרבות האנגלית משתלטת על חיינו. ואז גיליתי דבר שמתחיל ב-JS ונגמר במשהו שמתחרז עם דאק, שהיא מעין טכנולוגיה כזאת, שאתם יכולים להכניס לטקסט באנגלית, והיא מתרגמת את זה להמון המון סימנים, אבל הסימנים האלה הם עובדים בשפת JavaScript. הם עובדים על הדפדפן בלי אותיות באנגלית. איך זה יכול להיות? מתברר שבגלל האופי הפונקציונלי שיש כמו לסקאלה גם לג'אבסקריפט, יש ביטויים שאתם יכולים לתת. בשפה האנושית אנחנו רגילים שהשפה מבטאת משהו, אבל אנחנו גם יודעים לעשות דברים שלא מבטאים כלום, דברים פאטיים, כמו, אתה מבין? כאלה, אבל במחשבים אין כאלה, כאילו במחשבים אין רגש, הם לא יודעים להביע את עצמם, רק יודעים לעשות חישובים. אז זהו שלא, גם למחשבים יש וכאלה, אז למשל בג'אבסקריפט יש סוגריים מרובעות, אם תרשמו סוגריים מרובעות, מרובעים, אני חושב צריך להגיד, אז מה שאני כותב, מתחתיו מופיע התוצאה של הביטוי, איפה שיש סמן זה מה שאני כותב, אז אם אני כותב סוגריים מרובעים, יוצא סוגריים מרובעים. אם אני כותב סימן קריאה סוגריים מרובעים, זה אומר למעשה, תשלול לי את הביטוי שהוא כלום, שהוא סוגריים מרובעים, שהוא סתם זאת אומרת, להגיד אפשר להגיד, אבל אין לזה משמעות, אבל להגיד לא, אז המחשב יגיד לי false, שזה לא נכון. אם אני אגיד לו סימן קריאה סוגריים מרובעים, שזה לא, לא, אז הוא יגיד לי כן, כי לא, זה אומר לא נכון. אז לא של לא נכון זה כן נכון. ואם אני שם סוגריים מרובעים ואז סוגריים מרובעים ואחריהם, ובתוכם סוגריים מרובעים, אז זה עכשיו, אין לזה משמעות, אבל הוא יודע להבין את זה, הג'אבסקריפט, ולכן הוא יגיד לי, זה לא מוגדר, זה undefined. ואם אני אגיד לו סוגריים מרובעים ועוד סוגריים מסולסלים, אז הוא יגיד, מה אתה עושה כאן? זה, אני לא יודע מה זה, אבל זה איזשהו אובייקט. ואז הוא ייתן לי את המחוזת object-object. הדבר היפה הוא, שאם אני אריץ את הפקודה שרשומה למטה, true, constructor, alert, translate, אז הוא יריץ לי את הפקודה הזאת, רק כי כתבתי את המחרוזת הזאת. והדבר השני שיפה בדבר הזה, זה שכל האותיות של true, constructor, alert, translate,
הן אותיות שכבר ראינו אותן קודם, ב-object-object, או ב-true, או ב-false, או בסוגליים, ברובעות. זאת אומרת, כדי להביע פקודה, אני לא באמת צריך אותיות באנגלית. וזאת איזושהי, זה הראית כאן משהו טכני, אבל למעשה, זאת איזושהי דקונסטרוקציה, זאת איזושהי הבחנה, שלא צריך שפת אדם כדי לכתוב שפת מחשב, כמו שהיינו מצפים, אלא אפשר באמצעות שפת מחשב לכתוב שפת אדם. וזה דבר מעניין ופואטי. יש כאן עוד כל מיני דוגמאות, אבל אני לא אתעכב עליהם, אבל תוכלו להעיף מבט כמה שניות ולהבין איך באמצעות כל המחוזות המטופשות האלה, שהם במחשבית, אני לאט לאט מרכיב את המילים, את האותיות של, שאני לוקח אותם מתוך ה-undefined או true or false, אני מייצר את האינדקס, את המקום במילה שבו האות הזאת מופיעה, ואז מחלץ אותה, וככה אני יכול לייצר את כל המחרוזת. עכשיו, ברגע שאני יכול לעשות את כל התווים האלה, אולי אני גם יכול לעשות את המעבר לעברית, אני לא אראה לכם איך, אבל הדבר הזה זאת תוכנה שאתם יכולים להעתיק אותה, היא גם נמצאת באתר שלי, שאני תכף אקרא לכם מה זה אומר, זה למעשה שיר, אבל השיר הזה אומר, alert, תרגמו. והשיר הולך ככה, אמרה התוכנה לשפה, הגהה מתוך משגה בודה, מציגה את שנכרח ברגלה, בשאגת מחלה, אולם גאווה ובבה, סמיכת רגלך והלל יוהרתך, אשתנה שלגמרי תתרגמו. אז הטקסט הזה הוא נכתב או חושב כדי שתוכלו להריץ אותו, אז זה השיר הראשון בעברית שאתם יכולים להריץ על המחשב שלכם, וזה יעבוד בתור תוכנית, אבל הוא גם הוכחת יכולת לזה שכל תוכנית אפשר לתרגם לשיר. וזהו, אז כתבתי את קוד. בעצם כתבתי את הטיוטה הראשונה של הקוד בניו יורק, בבית קפה שנקרא Think Coffee, בסדרה השמינית. ברקע הייתה מוזיקה של להקת Beach House, שהפכה לפסקול של הספר. למדתי לתכנת בסקאלה, ידעתי שאני הולך לפגוש את קנת בניו יורק באותו חודש, הייתי חייב להראות לו את זה. חזרתי ופתאום היה לי קוד שהוא נתן לי את שמה ישראל וכו', אבל זה יצר כמה בעיות. כשחזרתי הביתה ראיתי איור של קרן שהוא הפך להיות הקריכה, והתחילו הרבה בעיות. לא אומרים שמה ישראל, אומרים שמה ישראל. אז האם אני לוקח את שמה ישראל בתור היקו או לא? האם אני סופר גם וגם? אז לכתיבת הקוד הקדשתי 3 ימים בערך, אבל השוואה הנה הקדשתי שנה, ולדוגמה, הדוגמה שנתן כאן, בני בליעל בלימוזינה. אז בליעל, לא אומרים את ה-ב, בליעל, אבל בלימוזינה, וכותבים את זה אותו דבר. אז מתי כן אומרים ומתי לא, או האם לקחת את שניהם? חוץ מזה, האם סופרים את שם השם? ואם כן, אז כמה עברות, וכאן הייתי צריך להתייעץ עם אנשים דתיים, האם מותר להם לספור עברות בשם השם, והתשובה היא לא, ואז השאלה, האם מוחקים את אדוני מהתורה, שזה גם לא פתרון טוב, אבל למעשה הרשו לי, מי שדיברתי איתו, כי יש אלוהים, והרבה פעמים זה אדוני אלוהים בתורה, אז זה היה הפתרון, ולמעשה זה כאילו מדע מדויק, אבל יש כל כך הרבה החלטות לקבל שם, והייתי צריך להתייעץ על כל דבר, אז בהתחלה היו מאות אלפי תוצאות עם כל כן חטפים, כן שוונה וכו', אבל מעצב העל שלי, אבי בוחבוט, מעצב העל של ספריי, אמר שרק אם אני יורד מ-10,000, מישהו יסכים לפרסם את זה, וזה יהיה אפשרי, בסוף ירדנו ל-5,341. אני רק אראה לכם קטע מהפואטיקה של הקוד, יש כאן פונקציה, חלק כבר שמעו את ההרצאה, אבל מי שלא, בואו תנסו להבין מה קורה כאן, יש כאן פונקציה שעוברת על כל האותיות, עושה משהו ומחפשת בהם את רצף המספרים, 1497, 1456, 1492, וכו' וכו', מי שכאן מכיר יוניקוד אולי יודע, אבל אני אספר לכם מה קורה כאן, אסור להגיד את שם השם, אבל גם אסור להעיף אותו, ולכן אני מתרגם כבר בהתחלה את כל האותיות למספרים, ו-1497 וכל הדברים האלה זה ההופעות השונות של השם הקדוש, שלמעשה יש 3 כאלה, והייתי צריך להעיף אותם, והפונקציה הזאת, has name, אומרת האם
יש בקוד את, את השם הקדוש. זאת אומרת, הקוד הוא מאוד מתפתל והופך למספרים ודברים כאלה כדי להימנע מפדיחות דתיות וכו', אבל ככה נוצרת פואטיקה, כי זה לא קוד שהוא ישר לעניין פונקציונלי, אלא הוא, הוא יותר פואטי. ואז האיקויים הראשונים זה תהום ורוח, אלוהים מרחפת על פני המים. עבדתי מאוד קשה שהאלגוריתם יוצא משהו פמיניסטי בתור האיקו הראשון. וככה זה ממשיך. אחד הדברים שרציתי לעשות זה, קודם כל, בחלוקה לדברים קצרים, זה הופך את השפה התנכית שאומרים שהיום ילדים לא מבינים אותה, למשהו יותר מובן במקטעים קצרים. אבל גם ניסיתי ליצור איזשהו תרגום שלפעמים ישנה את המשמעות. אז לדוגמה, בספר שמות, האיקו מספר 312, הוא מצרים וייר ישראל את מצרים, ואז השורה המדהימה, מת על שפת הים. אז זה יכול להיות die on the seashore, וזה גם יכול להיות mad about the beach. אז יש כאן איזשהו תרגום שהוא פוליטי ברמה מסוימת. אנחנו עכשיו נשמע עוד קטע שעוסק בעקדת יצחק, והאיקו שאני הכי אוהב בתורה הוא לקוח משם. אגב, חשוב להגיד שבקטע הקודם שמעתם את המילה הני, כי זה באמת הני ולא הנני. כאן זה הנני, יש הבדל בניקודים, וזה פשוט כל התורה על רגל אחת, ויומר אבי, ויומר הנה נבני, ויומר הנה. זהו, תודה.